בוקר טוב וברוכים הבאים לאולם התצוגה של ווי כאן בתל אביב. בעצם אולם תצוגה שני של היצרן הסיני הזה שמשווק בישראל כאן תחת סמלת. האולם הזה הוא אחד משניים, האולם הנוסף נמצא בחיפה. סמלת החלה לשווק את המותג הזה מבית גרייט וול, מותג פרימיום בעצם מגרייט וול, מותג שמאוד קרוב לליבו של הבעלים של גרייט וול, ולכן השקיעו פה הרבה מאוד מאמצים להפוך את המכונית הזו למכונית מאוד מאוד יוקרתית, מאובזרת, בטיחותית ומיוחדת באופן כללי. מאז ההשקה של הווי בישראל הם מכרו מעל ל-300 מכוניות. אנחנו מדברים בשלב הזה רק על מכוניות פלאגין. המכונית שנמכרה כמובן היא ה-01, שהיתרונות הבולטים שלה היו דווח נסיעה מאוד גדול, אם אני לא טועה, באזור ה-160 קילומטרים חשמלי, אבל גם יש כאן מנוע בנזין שמספק סך הכל הרבה כוחות סוס. תכף נדבר על ה-02, ועכשיו כמובן מצטרפת גם ה-02, ובעתיד אנחנו מדברים על ב-2024 על ווי טנק, בעצם טנק, כמו שאתם שומעים, בעצם עוד מכונית שהיא יותר לעולמות השטח, מכונית שאמורה להיות מכונית שטח חשמלית או פלאגין יותר נכון בשלב הזה, וזה יהיה מאוד מעניין. הפעם הראשונה שנראה מכונית חשמלית מלאה מווי יהיה רק ב-2025. אז בוא רגע נדבר קצת על המכונית, על הגרסה הזאת. אז יש לנו כאן סוללה 34 קילוואט שעה שמספקת דווח נסיעה מרשים מאוד של 124 קילומטרים. המכונית הזו בגדול מתחרה בסגמנט שבה נמצאת הקיה ספורטאז', הלינקן קו 01, אבל כאן הם מבקשים לספר לכם שמדובר במכונית מעולמות הפרימיום. האם היא באמת מצדיקה את זה? תכף אנחנו נגלה כשנצלול אל הפרטים, וכבר בעצם התחלנו לצלול לפרטים. אז אנחנו מדברים על סוללה 34 קילוואט שעה, 124 קילומטרים, הנעה קדמית, הסוללה נמצאת למטה ברצפה של המכונית, לא מתחת למושבים, מה שאמור לספק לה סך הכל מרכז כובד מאוד מאוד נמוך. הדווח הכללי, אם אתם עם סוללה מלאה עד הסוף ומכל דלק עד הסוף, בערך 600 קילומטרים, שזה בסדר, כבר היינו מכוניות שנוסעות על יותר מזה, אבל זה דווח סך הכל טוב. המנוע פה 2 ליטרים מספק 201 כוחות סוס, המנוע החשמלי מספק 161 כוחות סוס, סך הכל אנחנו מדברים על 362 כוחות סוס, 50.1 קג, שזה המון. זה לא מעט כוחות סוס למכונית קטנטנה יחסית, אנחנו מדברים על בסיס גלגלים של 2 מטרים 75 סנטימטרים ועל מכונית קצת יותר ארוכה מ-4 מטרים. מבחינת טעינה, ככה קצת על הטכני, אז היא יודעת לקבל 11 קילוואט טעינה איטית, היא יודעת לקבל 50 קילוואט טעינה מהירה, DC. ככה אני עושה סיבוב מסביב שתוכלו להתרשם בעצמכם, אבל אולי גולת הכותרת כאן מעבר לדווח, אנחנו מדברים על מכונית שקיבלה ציון של 5 כוכבי ריסוק, ולא בסין, אלא באירופה. 5 כוכבי ריסוק המכונית הזו קיבלה באירופה, במבחני היורו, אנקאפ, בישראל היא מושקת עם כל מערכות הבטיחות המוכרות לנו כמעט היום, והיא מקבלת ציון בטיחות 8, הגבוה ביותר שמשרד התחבורה יודע לתת. אגב, בסיס הגלגלים 4 מטרים 67 סנטימטרים. הגבוה ביותר שמשרד התחבורה יודע לתת, וזה לא רק ברמת הגימור הגבוהה, אלא כסטנדרט, שזה סך הכל מאוד מאוד מרשים. מבחינת אחריות, אז כמו שהורגלנו 5 שנים על המכונית, 8 שנים על הסוללה או 160 אלף קילומטר, וזה טריקי כי זה אזור אפור. מה זה אומר 160 אלף קילומטר? מה האחריות על הסוללה? אז הסיפור הוא פחות או יותר, ואגב, זה כלל אצבע שתדעו, גם בעולמות החשמל, כלל האצבע אומר שאם הסוללה נותנת פחות מ-70% בזמן הזה, זה אומר, אם היא דעכה בשמונה השנים האלה וירדה מתחת ל-70% מקיבולת שלה, זה אומר שהיא עדיין באחריות וצריך להחליף אותה, וזה זה מאתגר, צריך להוכיח את זה, וזה לא סיפור פשוט, אבל זה המספרים, זה הנתונים. קצת בקטנה, לפני שאנחנו נכנסים, בואו נדבר על המחירים. אז מחיר הכניסה לדגם הלקשרי, 100, סליחה, היינו רוצים 100,
240 אלף שקלים, גרסת הגרסה הגבוהה ביותר, גרסת הפרימיום, סליחה, הלקשרי זה הגבוה ביותר, 270 אלף שקלים, פרימיום, 240 אלף שקלים, אלו המחירים, אבל גם כסטנדרט היא יחסית מאובזרת מאוד, מה שאתם רואים כאן זה הגרסה היקרה יותר, יש לה ג'אנט 20, יש לה מושבי קנטר החשמליים, מחוממים, מקוררים, זיכרונות וכו' וכו', מערכת של אינפיניטי של 12 רמקולים שבסטנדרט זה 10 רמקולים וכו'. אבל זה אתם יכולים להיכנס למפרט, בואו רגע נציץ רגע פנימה ונבין מה יש לנו כאן. אוקיי, אז הגרסה היקרה ביותר כאן, אפשר כבר להרגיש עם הפתיחה שמדובר בדלת מאוד מאוד אינטנסיבית. יש פה דאבל גלייזינג, אתם רואים כאן, שתי זכוכיות, זה אומר שבידוד הרעשים קיבל פה משנה תוקף, הזכוכית, החלון, היא לא כהה, אבל יש לה איזה קליק אחד של גוון כהה, אבל היא לא כהה לגמרי, היא לא שחורה, מאחורה אתם מקבלים חלונות שחורים, אבל דלת מסיבית עם כפתורים של פתיחה, קילס כמובן, שנכנסים פנימה, רואים בייבי 01, שזה מחמאה, כי הקופי 01, או 01 או 01 אם תרצו, היא הייתה מאוד מאוד איכותית, היו לה כמה פאולים שדיברנו עליהם, אבל הדברים האלה נמצאים בדרך לפתרון. כאן אנחנו מקבלים הרבה מאוד חומרים, הרבה סוגים של חומרים, תפרים, כאן את הקאמל, החום קאמל, שזה בעיניי אחד הצבעים היפים ביותר. כשיורדים למטה, כל החומרים, מלמעלה עד כמעט למטה, שכאן זה בסדר, אפילו במרצדס תמצאו אותה איכות הרכבה, סך הכל סופר סופר איכותי, מערכת כאן 12 רמקולים של אינפיניטי, והדלת האחורית, וזה תעודת כבוד ליצרן שהדלת האחורית והקדמית שלו הם באותה רמה בדיוק. מה שתמצאו קדימה, תמצאו גם מאחורה, יש מספיק מקום כאן גם לבקבוק, לעוד דברים, הילדים שלכם ימצאו מה לזרוק, כאן כמובן פתח טעינה כמו שאמרנו, AC וגם DC, שייתן לכם פוש די מהיר לסוללה שלכם ולדווח של 124 קילומטרים חשמליים. מה עוד יש לנו כאן? שיקוף יש לנו? כרגע עדיין לא יהיה בהמשך. כרגע עדיין לא, אוקיי. זו שאלה שהייתה לי פתוחה. בואו נעבור פנימה. יש לנו פה עוד פעם, איכות חומרים, הרכבה, צבע כאן, אמביאנס שאפשר לשנות, הדום לכיסא, מאוד רך, מאוד מאוד נעים לשבת כאן. כיסאות סופר איכותיים מעולמות הפרימיום, הם רוצים פרימיום והם רוצים להוכיח לכם שהם מעולמות הפרימיום, הם לא מתחרים לא בקיה ספורטאז', הם מתחרים בוולבו, בלקסוס וכולי, אלה בג'נסיס, לשם הם מכוונים, ואם מסתכלים פנימה התשובה היא פשוט חד משמעית כן, אלה הם העולמות של הווי 01 ולא קשקאי ולא ספורטאז' פלאגין ולא כל השאר האחרים, אולי לינק אנד קו, אבל זה כבר נשאיר לכם לקבל את ההחלטה, לדעתי קליק מעל הלינק אנד קו ולכן גם יותר יקרה. למעלה גג פנורמי גדול עם פתיחה, תא מטען, בואו נקפוץ רגע לתא מטען. אני לא סגור על המידות כאן עד הסוף, כי אנחנו באירוע שקה, אנחנו לומדים אותם תוך כדי, אבל תא מטען, עצם זה שהוא קודם כל הוא חשמלי, פתיחה מאוד רחבה, ותא מטען גדול, גדול מאוד. יש פה הרבה מאוד שטח, יש פה סף מאוד רחב, והוא לא קבוע, סך הכל מאוד מאוד פונקציונלי בעיניי. אתם רואים כאן את האלמנט הזה מאחורה, זה האלמנט של איזשהו מונומנט שנמצא בפרונט גם, איזשהו, אני לא זוכר את השם שלו, מונומנט שנמצא בסין, שהבעלים של החברה מאוד מאוד אוהב. תאורה היקפית, תאורת לד גם, צריך לומר את זה, מושבים כמו שאמרנו, חשמליים, מלאים. כאן יש לנו מסכים כמעט בכל מקום, אל תתפסו אותי על המילה 12.3, 9 או 9.2, וזה גם 9 או 9.2, והד-אפ דיספלי, כלומר, 4 מסכים, 1, 2, 3, 4, המסך הזה באור שמש, סבלנו מאוד עם הקופי 01, הם יצטרכו לתת מענה לדבר הזה, איזשהו סוג של מדבקה, קצת שתמנע את הסנבור ויהיה אפשר לראות את זה גם באור שמש ישירה. אבל סך הכל מבחינת האנימציה וכל השליטה במכונית, הכל נמצא כאן. אתם רואים גם המזגן, אבל לא רק. תאורה.
יש פה כל מיני דברים שאפשר לשחק איתם, פתיחת דלת אחורית, פתחתי מכאן, קיפול מראות צדדיות, גם בלחיצת כפתור. סך הכל האנימציה מאוד מאוד טובה, כרגע אין שיקוף, נקודת תורפה לדעתי מאוד מאוד חשובה, אבל הם מבינים את זה טוב. אני אסתובב. הם כאן בסמלת מבינים את זה טוב, הם מבינים שאי אפשר היום לשווק מכונית, אי אפשר, בשום פנים ואופן, בלי מערכת שיקוף. זה משהו שלא יכול לעבור קל בגרון. זה לא game changer, זה לא big no-no, אבל זה משהו שצריך להיות, ואני חושב שהם מבינים את זה טוב מאוד, והם עובדים על זה קשה מאוד, ואני מאמין. ומה שיפה היום, שברגע שיהיה עדכון, אתם תוכלו להתקן. Over the air, אני כבר אבדוק את הדבר הזה. סך הכל ההגה, כמו שפגשנו ב-0-1, גם פה יש לנו הגה, סך הכל, די איכותי, עם המון מרכיבים, אותו מונומנט, יש לנו פה זיהוי פנים, גם נמצא שם, גג השמש. רגע, הנה, ועוד פתיחה. נפתח לו. נפתח הרבה גם, שזה יפה. זה יפה, הוא לא נפתח עם איזה חריר, זה חתיכת פתיחה יש כאן. תכף נברר לגבי ה-OTA, יש לנו כאן OTA? יש לנו עדכוני, יש עדכוני over the air? לא, עדכונים של המולטימדיה over the air? בוא נבדוק לי אם... אנחנו כבר נבדוק את הדבר הזה. תכף נבדוק את הדבר הזה, אבל גם אם לא, אני מאמין שהכי גרוע מגיעים למוסך ויהיה אפשר להתקן את מערכת המולטימדיה. עוד רגע אני חוזר לכם עם תשובה. טוב, כרגע אין עדכונים over the air, אבל בסמלת כאן ובווי מבטיחים דבר פשוט. ברגע שזה יהיה, הם יגיעו אליכם הביתה והם יעדכנו כך שאתם תוכלו ליהנות גם משיקוף של הטלפון שלכם, וזה מתבקש בעיקר בעולמות הניווט, אבל עוד עולמות, לא מעט. אנחנו מאוד אוהבים את הזה שלנו, את הטלפון שלנו בזה. יש לנו פה מקום לכוסות, יש לנו פה את המפתחות של המכונית. סך הכל, אני חושב, וככה לסיום, סך הכל, אני חושב שמדובר במכונית מאוד ראויה, ואנחנו מדברים בעולמות הסינים. הסינים, אנחנו מתלוינים לא מעט על מכוניות שהן לא אפויות עד הסוף. המכונית הזו אפויה מאוד, יש לה את הפאולים הקטנים שלה, ואני מקווה שהם יפתרו את זה כמו המסך הזה עם הסינבור, וכל מיני דברים במולטימדיה. המולטימדיה, נקודת תורפה בעיניי, הייתה ב-0-1, וכנראה גם כאן, כי לא השתנה כלום, אבל הם קשובים לצרכים של הלקוחות, הם שומעים את מה שאנחנו אומרים להם, והם מטפלים בזה, אבל סך הכל, אם הייתי צריך לקבל תשובה לשאלה, האם מדובר במכונית פרימיום? חד משמעית, מדובר במכונית פרימיום, לא מדובר במכונית עממית. המחיר בהתאם, החל מ-240 ועד 270 אלף שקלים. ה-0-1 אחותה מתחילה, אם אני לא טועה, באזור ה-200 או 75 או 85, זה אומר שהיא בעצם מסתיימת פחות או יותר איפה שהאחותה הגדולה מתחילה, אבל המידות שלה היא בין סגמנט D לסגמנט C, זה אומר שהיא גדולה, בסיס גלגלים יחסית נדיב. זה מכונית שלא נולדה על פלטפורמה חשמלית, תזכרו, גם היא לא נולדה על פלטפורמה חשמלית מלאה. הם עשו לו את ההסבה ודחפו את הסוללות ואת המנועים החשמליים בכל מיני מקומות על מנת שתהיה חשמלית, יותר נכון תהיה פלאג אין, אבל סך הכל הרצפה פה יחסית שטוחה, די מרווח כאן מאחורה. מכונית מעניינת, מכונית מאוד מעניינת, וחלק מהאנשים שאולי יצטרכו לקנות אותה וירצו לקנות אותה, יש לה גם וב גרירה. זאת אומרת, מי שמכם שגורר וצריך מכונית שגם תספק לו נסיעה חשמלית במהלך היום, 124 קילומטר זה טווח יפה מאוד. אם הם מדברים פה על גיאוקרטוגרפיה, שהטווח הנסיעה בדרך כלל לבן אדם ביום 55 קילומטרים, זה יספק לכם את כל מה שאתם צריכים. 124 קילומטרים זה רוב האנשים, גם מי שגר מאוד רחוק מהעבודה, זה יספיק לו. ומי שגורר ורוצה את החשמלי ביום יום, אבל צריך גם יכולת גרירה, יקבל את זה כאן, כי המנוע בנזין ייכנס לפעולה, ויש לנו פה מעל ל-360 כוחות סוס, מעל ל-50 קגה מומנט, כוח לא חסר פה, התנהגות כביש יהיה מאוד מעניין לראות, כי הסוללה יושבת למטה, הכל יושב למטה כאן, יש הרבה משקל בחלק הקדמי, כי מדובר בהנאה קדמית ולא בהנאה כפולה כמו הקופי 0-1. וזהו, פחות או יותר, עכשיו אני יכול לנשום, שפכתי את כל מה שאני פחות או יותר יודע וזוכר על המכונית הזאת. קופי 0-1, ברוכה הבאה לישראל, ואם יש לכם שאלות, למטה. ביי חברים.